נדמה שהעיר לוד נהייתה מילת בז, שתומנת בחובה הזדמנות. נסענו ללוד כדי להבין אם יש משהו מאחורי הבז הזה, האם האוכלוסייה שקורה תחת מחירי הנדלן במרכז ובשרון יכולה להתחיל לנדוד למקום חדש. אפשר לראות במגורים בלוד ייבוש ביצות נוסח שנות ה-2000, מעשה חלוצי שצועה לא רעה מעסקאות נדלן בצידו. מחירי הנדלן בעיר נמוכים יחסית במונחי מרכז, יש שכונות סבירות למראה כמו נאות יצחק למשל, ויש שכונות מצוקה שמראות סימני התאוששות זהירים. הנה עסקה שמצאנו בשכונת בנית הידועה לשמצה. יש לנו פה דירה מאחורינו בקומה השלישית. זו דירה בבניין של 3 קומות ללא עמודים. דירה של 52 מטר ו-350,000 שקל. בעל הדירה השקיע עליה שיפוץ של בערך 70,000 שקל, חילק אותה לשני דירות. היום כל דירה מוזכרת, אחת מוזכרת ב-1400, שהיא דירת לופט, והשנייה ב-2100, והיא נמכרה עכשיו, לפני שבוע, ב-500,000 שקל. אמרנו ייבוש ביצות, יותר בכיוון של ייבוש עובש. ככה נראית דירה של זוג שהזמין אותנו לביתו. הם השכנים של הדירה הקודמת. תסתכל את העובש, את הכל, כל הקרמיקה. יש פה, תסתכל, 3-4 פעמים סידרנו, תסתכל זה בא, זה מהרטוביות. תסתכל פה את הקיר, כל הקיר רטוב. איך השכונה הזאת? על הפנים. למה? סוחרי סמים, נרקומנים. אומרים שלוד עכשיו נהייתה טיפה ככה יותר מפותחת, יש פחות סוחרי סמים, מה את אומרת על זה? זה לא נכון. ממש לא נכון. לא נראה לי שתהיה איזה תנופה פה בעיר, וגם לא יהיה אף פעם. מי שעובר ללוד ורוצה לעשות את השופינג שלו בעיר, ייתקל בעיקר בחנויות מקומיות ופחות בחנויות של רשתות מוכרות. הקניון היחיד בעיר, כרגע, מציע בעיקר חנויות כאלה. וכמו בכל פריפריה, המחירים בסופר נמוכים יחסית למחירים באזורים חזקים יותר. הנה עוד עסקה שמצאנו בעיר, אולי תתאים לזוגות צעירים. בשכונת שרת שנמצאת בעיצומו של פרויקט שיקום שכונות, במסגרתו ישפצו את הבניינים וישפרו את הגינון. זו דירה שנמצאת בשכונת שרת. שכונת שרת זו שכונה יהודית לחלוטין, לצורך העניין, עדיין בלוד, זאת אומרת, היא לא שכונה מעורבת. והיא מבוקשת המון על ידי דתיים. נבקרה ב-520,000 שקל, דירה של 83 מטר, קומה ראשונה. היא צריכה פה שיפוץ, כי היא דירה סטנדרטית, צריך לעשות פה קרמיקה, ריצוף חדש, דברים כאלה. סך הכל, נגיד בו שיפוץ פה, הוא יגיע לסגול של בערך 50,000 שקל שיפוץ, הוא יוכל לקבל עליה שכירות של בין 2,300 ל-2,500, בגלל המיקום שלה, בגלל הקומה ובגלל הגודל. והיא גם מושכת אליה את קהל היד. אנשים מבוגרים שרוצים לסחור פה, זוגות צעירים שרוצים לגור פה, כי אין להם אפשרות ללחוש במקום אחר. אז כנראה שאין באז בלי סיבה. אבל צריך לזכור שמי שרגילים להרים חזקות או מטופחות, יתקשו למצוא בלוד את ביתם הבא. עושה רושם שלוד, לפחות כרגע, היא בעיקר עיר לאנשים עם חזון.